איך מחברים OpenClaw ל-SharePoint, Outlook, Office 365, כל העולמות של מייקרוסופט. יש לנו מצד אחד AI מטורף, או ליתר דיוק, כלי AI מטורף, כי AI זה רק המודל, וה-OpenClaw זה סוג של הרנס, סוג של תוכנה, אבל חבלזי בשם OpenClaw, כולם שמחים בו, כולם אוהבים אותו, כולם רוצים אותו. ומצד שני, יש לנו את העולמות של ה-SharePoint, של כל האנטרפרייז, שיש שם את כל ה-SharePoint, Office 365, Outlook, כל הדברים הכיפים האלו, וגם הרבה יותר, כן? זאת אומרת, הדבר הזה, זה מאחורי הקלעים, זה בגרף API, אז אפשר ממש לחבר להכל. ואז שואלים, רגע, אבל איך אפשר לחבר את זה, והבטחה, ומה הסוכנים יכולים לעשות, והגבלות וזה. אז בסרטון הזה אני הולך להסביר את זה. הסרטון הזה יכלול 3 שלבים. אחד, אני אסביר על המפה הזאת פה מה נעשה, כדי שתבינו מלמעלה את התיאוריה. לאחר מכן אני אראה לקוח שעשיתי לו את זה, ואני אראה את זה בפועל עד הטלגרם, שבו אני אבקש ממנו ליצור לי קבצים, ואני אראה לכם את הקבצים. כמובן אני אסתיר את הפרטי לקוח. ולסיום, רק שתדעו שיש בקהילה שלנו קורסים לאיך להקים את הדבר הזה. זאת אומרת, אם אחרי כל זה אתם עדיין צריכים עוד עזרה, אז רק תראו איזה יופי של קורסים יש לנו פה בקהילה, עד לקו-פיילוט וסוכנים מתקדמים, וכמובן אפשר או לקחת את הקורסים ולהסתדר לבד, או לקחת אחד על אריאל, או לבקש מאיתנו שנקים לכם. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון, הבסיס שעליו אנחנו צריכים לעבוד, זה שרת, אוקיי? שרת VPS. במקרה שלי אני לוקח אוסטינגר VPS. למה אני כל כך אוהב את אוסטינגר VPS? כיוון שהוא מאפשר לי שאתם רואים, אני פה מנהל את ה-VPS של הלקוח, ואז אני יכול לעשות Web Console ולהיכנס, ואני מנהל את כל ה-OpenClaw מההתחלה ועד הסוף, ואת כל ה-VPS מההתחלה ועד הסוף, הבטחה והכל. אז לקוחות שהם פחות טכניים, זה נורא נוח. ברגע שיש לנו שרת שכזה, ושוב, יש לי לקוח אחר שעשה כזה שרת, באז'ור, אם אנחנו רוצים אקסטרה הבטחה, המחירים בהתאם. אבל ברגע שיש לנו איזשהו VPS זה Virtual Private Server, שרת וירטואלי בענן. זאת אומרת, זה שרת לכל דבר, רק הוא פשוט בענן. כמו שאמרתי, אריאל הוא מהווה Outsource Admin, או לא חייב. על השרת הזה אנחנו מתקינים OpenClaw. אנחנו בוחרים את המערכת הפעלה, בדרך כלל אם אין סיבה אחרת אני ממליץ על אובונטו בשביל OpenClaw, מתקינים את ה-OpenClaw, מתקינים הבטחה, מתקינים צרכים וכו'. ואז אנחנו מתחילים להתקין סוכן לכל יוזר. מה שחסר פה האמת, שזה עשיתי גם ללקוח הזה וגם אני עושה לכל לקוחות ואני אראה לכם, זה סוכנים שעובדים מאחורי הקלעים והם סוכנים מתקדמים. זאת אומרת, היוזרים קצה הם בדרך כלל אוהבים לעשות בעיות, אז אני מגביל פה את הכוח של הסוכנים האלו, ואני נותן סוכנים שיכולים לעשות פעולות יותר מתקדמות, אני יכול לעשות שהם יוכלו לדבר אחד עם השני ישירות, ואני יכול לדבר שלא. במקרה של הלקוח הזה אני גם יציג ששמתי את כולם בסנדבוקס וכן הלאה. לאחר מכן אנחנו הולכים לעולמות של SharePoint, יש עולם שנקרא Entra ID, או Entra באופן כללי. אתם אולי מכירים את זה בתור Azure Active Directory. זה העולם של מייקרוסופט שבעצם מהווה את המפתחות. אי אפשר להיכנס ל-SharePoint בלי זה. כל פעם שאתם יוצרים יוזר שיכול להיכנס ל-SharePoint, ל-Outlook, ל-Office 365, לעשות לוגין, הוא מקבל תיבת אימייל, הכל עובר מאחורי הקלעים דרך האנטרה הזה. עכשיו, אני יכול לעשות אפליקציה, כאילו עוד ישות באנטרה הזה, שהישות הזאת תאפשר לי להיכנס מבחוץ לעולמות של ה-365. אני יכול להגדיר את זה שכמו שעשיתי פה, שהיוזר נכנס עם ההרשאות הפרטיות שלו דרך האנטרה, אני יכול לעשות פה אפליקציה שיש לה הרשאות עצמאיות, ואז אני רק צריך לראות שהיוזר שייך אלינו, נתתי ליוזר הזה הרשאות להיכנס באופן כללי, ואז זה עובד לפי הרשאות של האפליקציה, יותר או פחות. בכל מקרה, החלק הנוח זה שאם אני עושה את זה לפי היוזרים, אז מה אנחנו אוהבים לעשות עם כל העולם הארגוני של ה-SharePoint, Outlook, Office 365, Azure Active Directory? אנחנו אוהבים מראש להגדיר מה היוזרים יכולים לעשות או לא. אז אם אנחנו עושים אנטרה שהולך לפי היוזרים, אז גם כשהסוכן נכנס, הוא נכנס בתור היוזר. דרך אגב, כמובן אפשר לעשות כפל, זאת אומרת, לתת ליוזר הזה עוד יוזר ב-365, והיוזר הזה יהיה היוזר של הבוט שלו, ואז כאילו יש אריאל, ואריאל בוט SharePoint, ואז עוד יותר אנחנו מצמצמים את ההרשאות של הסוכן. זה רק מה עוד אפשר לעשות. בכל מקרה, אני חיברתי אותם לטלגרם, כי טלגרם זה הכי נוח לבוטים, כולם אוהבים וואטסאפ, אבל וואטסאפ אוהב להתנגד אלינו, אז אם אתם ארגוניים ואתם רוצים חיי שלום ונחת, תשתמשו בטלגרם, ובעצם הגענו למצב לחלק הזה. הטלגרם יכול בעצם לבקש או בוא נגיד זה צריך להיות ככה, הטלגרם יכול לבקש דרך הסוכן לייצר לנו קבצים בשארפוינט. אז בואו נראה את זה. זה האדמין של ה-OpenClaw, שרק אני יכול להיכנס, יש לנו פה את הסוכן ארתור, שעוזר לי לפתח את ה-API מאחורי הקלעים, אוקיי? כמו שהסברנו, בואו נגיד שכחתי להסביר. פה בנקודה הזאת צריך לבנות API שבעצם פונה ל-API של הגרף
של SharePoint, בסדר? הרי SharePoint בעצם, כשאני אומר SharePoint אני מתכוון, כל העולם של האופיס 365, יש לו מלא API'ים לכל תת אפליקציה, זאת אומרת SharePoint, Outlook, PowerApps, Automate, הכל יש לזה API משלהם, ויש את ה-API שנקרא הגרף API הגדול, שהוא עוטף את הכל, הוא מהווה מעטפת להכל, אז הם החצינו את ה-API הזה, ואני צריך לכתוב איזה תוכנת פייתון קטנה, שתדע לצרוך את זה לפי הכללים שלי. דרך אגב, עם הלקוח הספציפי הזה, מה שעשיתי זה תיקיית SharePoint ספציפית, שאני אראה שיש לנו תיקיית shared ותיקייה ליוזר, וכל אחד מהם יש לו read only ו-write ו-read only ו-write, כדי שה-API עצמו שיושב על ה-OpenClaw, הוא עצמו יהיה גם כן ממודר ומוגבל במיוחד. אז זה לדוגמה, יש לנו את הסוכן ארתור, שהוא סוכן ללא סנדבוקס, יש לו הרבה יכולות, ויש לנו את הסוכן מיין, שהוא כאילו הסופר יוזר, שהוא עוזר לי לכל מה שקשור לאדמיניסטרציה על המכונה, אז נסגור גם את זה. דרך אגב, יש מה שנקרא קוד סרבר, אחלה תוכנה שמחקה את ה-Visual Studio Code, שאפשר להתקין אותה על הסרבר שלכם, כל סרבר שלא יהיה, ובעצם יש עכשיו אפשרות לגלוש לכל הפייל סיסטם, במקום להיכנס דרך הקונסול, החלטה שלכם אם זה מתאים לכם או לא. אז לדוגמה אני יכול להיכנס פה ל-Workspace של ארתור, ולראות את כל הקוד של הגרף הזה, ולראות את הדוקס שהוא יצר לי, ויש פה את הסקילים שלו, שהוא יצר לי עבור הדבר הזה. אפשר לראות פה שה-agent main קיבל full כוח, אפשר פה לראות ששאר האג'נטים קיבלו סנדבוקסים. אני כן חייב לציין שברגע ששמתי להם סנדבוקס ממש של דוקר, אז עוד לא מצאתי את הפתרון נכון לגרום להם שהם באמת יוכלו לעשות פקודות של ה-OpenClaw עצמו, כמו לבקש רשימת אג'נטים וכל מיני כאלה. אני עוד בתהליך פענוח על הדבר הזה, אבל בגדול הם כאילו, בכיוון שהם מקבלים דוקר משלהם, אז הם בעצם מקבלים מיני לינוקס משלהם. יכול להיות שהפתרון הוא פשוט לעשות עוד איזשהו API, כמו שה-API של SharePoint של הגרף, חשפתי אותו לתוך המכונות של הדוקר, אז יכול להיות שזה יהיה הפתרון, לעשות להם אפשרות לדבר עם ארתור שאמור להיות התומך שלהם, ואז הוא ייתן להם כל מיני תשובות כאלו. אפשר לראות פה את ארתור, שהורדתי לו את הפרופיל מפול לקודינג, הדיפולט שלו זה לחשוב חזק, פה רואים שחיברתי לעולמה, פה זה כל הכלים שאפשרתי ב-OpenClaw, אני רוצה לאפשר את כל הדברים האלה. אפשר פה לראות איך נראה חיבורים לטלגרם, כל אקאונט שמקים את הבוט מקבלים את הבוט טוקן, ונותנים שם לבוט, זה הסוכן טסטר שלי, פה זה ה-SharePoint של הלקוח, אנחנו רואים יש לנו shared read only, זאת אומרת מה שאני אשים פה, הסוכן יכול רק לקרוא, ופה הוא יכול לכתוב, וזה של כולם. אם אני נכנס פה ליוזרים, לי יש הרשאה לראות את כולם, אבל שאר היוזרים, כל אחד רואה אך ורק את התיקייה שלו, אז נניח אני אלך לאריאל, ואני אלך לרייט, ואנחנו יכולים לראות שיש פה אקסל של דרקונים שהוא יצר לי, ונניח שאני רוצה להוסיף פה עוד שיט של דרגון סליירס נניח כזה. אז אנחנו נסגור את זה, ואני אכתוב לו. אני לימדתי אותו שהפולדר הפרטי שלי בשארפוינט זה הכוונה הפולדר הפרטי, אז בשארפוינט הפרטי יש לי תיקיית רייט, אקסל דרקונים, ותוסיף עוד שיט, עוד גיליון של דרגון סליירס, ניתן לו להתחיל לעבוד, ואפשר לראות שהוא אומר סבבה, אני מתחיל לחפש, הוא מנסה להריץ כל מיני כלים, אפשר לראות באמת בוואטסאפ אנחנו לא יודעים מה הסוכן עושה, אין כאילו עדכונים. אז ברגע שאנחנו מריצים הוראות כאלו בוואטסאפ, אין לנו מושג מה הסוכן עושה, אנחנו פשוט מחכים עד שיהיה תשובה סופית. הדרך היחידה זה להיכנס באמת לאדמין הזה של ה-Controls UI של הגוי של ה-OpenClaw, ואז אפשר לראות מה שהוא עושה בצורה ברורה. אחד הדברים הנחמדים בטלגרם זה שאנחנו רואים כל פעם, כמו שאנחנו רואים פה, שאיזה סקריפטים הוא מריץ. וגם עוד יתרון, כמו שאנחנו רואים פה, זה שהוא כותב לנו את תהליך המחשבות שלו. זאת אומרת, בוואטסאפ לא היינו רואים את כל המלל הזה, היינו רואים אותו מתחיל, פשוט מחכים. פה הוא גם נותן את כל האמצע המחשבה שלו. אז אולי אפשר להזכיר לו, כתבתי לו, יש לך אקסל סקיל, כי זה נראה שהוא פספס את זה. יפה. עכשיו, יש פה איזשהו משהו מאוד מאוד פנימי, שאני לא יודע, היה קטע עם האקסל שהוא פתר את זה ושמר את זה לעצמו, אבל יפה, ברגע שהזכרתי לו שיש לו את שתי הסקילים האלה, כן, יש כזה קטע שצריך להכניס לו לזיכרון, היי, תשים לב, כל מה שאנחנו מדברים על SharePoint, על הספרייה שלי, על הדברים האלה, זה עוד מילות מפתח שצריך לשים בסקילים ובממורי שלו. אחד העובדים באמת כותב לו בעברית, אז ברגע הוא אמר לו, ברגע שאני אומר לך תיקייה, אתה ישר יודע שזה הולך על זה. יפה, אז הוא טוען שהכל מעודכן ב-SharePoint, בואו נראה. והנה יש לנו פה דרגון סליירס, אתם רואים שיט חדש, דרגון סליירס וכל מיני דברים. עכשיו עם הלקוח הזה ספציפית אנחנו רוצים להגיע באמת למצב שאנחנו יכולים לערוך פרויקטים יותר גדולים, אבל זה כבר סקילים ארוכים ומורכבים יותר. אז רבותיי, אם אתם רוצים כזה דבר אליכם, משהו מגניב, עובד, מטורף, כי זה חבלזי ללכת ברחוב עם הפלאפון, טק טק טק, לדבר עם הסוכן בטלגרם ולשלוט על האימיילים, על השארפוינט, על הקבצים, על התהליכים. כאילו באמת, זה לוקח זמן לגרום לזה לעבוד, אבל כשזה עובד זה כאילו סוף הדרך, זה חלום, זה כסף.
קסם. אז תסתכלו בתיאור, יש לנו לינק שעוד מעט הולך להיות פה מוצרים חדשים וחבילות חדשות, אז תבואו, אני רוצה ללמד כל אחד ואחד מכם להיות אלוף העולם ב-AI. אני אריאל, אני מתכנת כבר 30 שנה ואני כבר חזק מאוד ב-AI כבר שנתיים, באמת, אני מזכירם שכולו ה-AI הזה בין 4 שנים ובשנתיים הראשונות הוא פשוט לא תפקד, אבל מלפני שנתיים וחצי שהתחיל סונת 3.5 והתחיל לנו לתת בראש, אריאל נותן בראש חבל על הזמן. תבואו, תיכנסו, תסתכלו ביוטיוב, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב, תצטרפו לקהילה, תהיו איתי בקשר בוואטסאפ. אני רוצה לעזור לכם להיות אלופי AI יותר מהרמה שלי. בקהילה שלנו כבר נסגרה עסקה ראשונה, קהילה סופר צעירה, נסגר עסקה ראשונה $2,600, וחבר'ה בונים פה כל מיני משחקים ותוכנות שחבל על הזמן. חבר'ה בנו פה סוכני קול, זאת אומרת מרכזייה, זאת אומרת נניח פיצריה או כל מיני כאלה, במקום שיהיה בן אדם שיענה בטלפון, הסוכן עונה לו, עושה לו את הזמן של הפיצה, אנטר, הכל. באמת, אנחנו נותנים בראש, עובדים חזק, יש פה לייב שבועי כל שבוע שאני נותן את כל העדכונים, ומי שרוצה אחרי זה לשדרג את המנוי, יכול לקבל מנוי של לקבל אותי 1 על 1 פעם בשבוע, או לקנות פשוט חבילה של ליווי אישי. אריאל פה בשבילכם, וכמובן פרויקטים. אז תודה רבה, השם יתברך ויברך את כל עם ישראל. אני רוצה לראות את כולכם באומן, בואו לאומן. תודה רבה רבותיי, השם יתברך ויברך את כל עם ישראל. כל אחד ואחד מכם ימשיך לתת בראש בלי רחמים. תודה רבה.